הלו, יוטיוב בוריק, אני איתכם, ואנחנו היום נשחק בפוקימון גו. אורן, לא פוקימון הכי חזק. חכה, עשיתי לשון. הנה, סגרתי את הדלת. הנה. זהו. הנה הוא. הוא הפוקימון הכי חזק שלי. ברמות, כן. אתה יכול שזה טוב. לא, אבל לא בא לי. לא בא לו שדרג, אני יודע למה. כי לא שווה. מאוד שווה, הוא פשוט לא אומר לכם. לא, כאילו לא, אני רוצה לפתח אותו. גם מטבעי. אבל בסדר, אתה יודע שזה לא אומר. גם את הכדור. אנחנו נעשה סרטון, לא עכשיו, פעם גם אתה רוצה? הבאה. עוד שעה נעשה סרטון. אחר, נכון. נדע, עם רוני ואורי. נעשה סרטון, כולנו. היי, תראה מי הכי קרוב לכאן. קסם קוזל. אין לך את הזובת? המפותח? כן. לא. מה? הנה, זה, תראו. זה שופך רעל כזה. אני עושה רעש? בוא נראה את השדרוג של כולם. אתם רואים איזשהו שדרוג. אנחנו נעשה 4 ילדים נצא מסרטון. אני, אורי, ידיד רוני. עוד שעה נעשה סרטון. אנחנו. כן. לא, 4 גם עדי. ונלך לחפש בחוץ ונשחק. ואתם תראו כמה זה יהיה טוב. הנה מתגרף ליד מתגרף אורי. ידעתי שאין לו, כאילו אין לו איזה שדרוג למתגרף הזה. גם לא אין. לכולם מתגרפים. את האמת, אבל הקוף יש. כן, הקוף. כן. הקוף הוא מתגרף משוגע. בשבילו צריכים, אני אראה להם. יש לך את הדג אורי? כן. אז בואו נראה לכם משהו קטן פשוט. משהו מאוד קטן. תראו, אני נכנס אליו. 400 ממתקים. סוכריות. יש לי משהו מוזר, סתכל. מה? תראה איפה זה וסתכל איזה רמה. תסתכל בדג האחר. לא, אי אפשר. יש עוד אחד? כן, רמה 10. אז אני אכנס, לא, יש שם שרווה. מה? איך? אתה רואה? בוא נשנה לו את השם, רוצה? איך? אני שיניתי לעכבר חלודה. תשנה לו דג. אני יודע שזה ככה. מה זה משנה? לכולם זה לפעמים יוצא, זה לא תדאגו. אתה יכול לסבור לדג ככה. גדל. מה אכפת פה לי? אתה למד. קודם ג' ואז ד' ואז ד'. גדל, זה שם טוב, גדל. טוב, הסרנו מתישהו נזכר. טוב, אנחנו נעשה סרטון בפעם הבאה. רגע, אנחנו עוצרים שנייה. וחזרנו, היה תקלה קטנה מאוד. אפשר להגיד שזה הפך לנו את כל השמד ואת כל הזה. פעם קודמת זה לא היה ככה. טוב, ביי, נעשה איתכם סרטון בפעם הבאה. יאללה ביי.